Спасибо. Готовый? Угу. Так, да. בתור אחד שאפשר להגיד גדל פה, כי הגעתי ילד לישראל, אני זוכר, לימדו אותנו באוניברסיטה דבר אחד פשוט. בזמן השואה השמידו את העם היהודי, שרפו אותנו במשריפות ועולם שתק. ועולם שתק. ועכשיו, כשרוצים לרמוס את ה... מדינה עצמאית באירופה, שוב פעם, כמה שנים עברו? 70 שנה עברו, לא עברו 70 שנה, זה אותו דבר. ועולם שותק, ולא די בכך שעולם שותק, שותקים גם אנחנו. שותקים גם אנחנו, מדינת ישראל, אנחנו ממלאים פה מים. לא רוצים להריע יחסים עם רוסיה, למה לא? נשתוק? סייג לחוכמה שתיקה? אין חוכמה בשתיקה. שתיקה זו פשע. למה שתיקה זו פשע? כי העולם שתק, כי הרגו יהודים. וככה שותקים אנחנו יהודים היום. אני באתי לפה כי נמאס לי. אני לא מרבה ללכת להפגנות. אני לא מרבה לנאום בהפגנות. יש לי את העניינים שלי, עבודה שלי, משפחה שלי. אבל כשהיום קראתי אתמול בלילה ב... אינטרנט ובפייסבוק, שבזמן הצבעה בעצרת האום נציג מדינת ישראל לא הופיע. לא הופיע. פעם קראתי כשהייתי באוניברסיטה שככה נציג אפגניסטן לא הופיע באיזושהי ועידה לגנות את השואה, ואמרו אפגניסטן גם שתקה. הזכירו לאפגניסטן שהיא שתקה, היא הייתה הרוסה, היא הייתה מדינה ענייה, אבל הזכירו לה את זה שהיא שתקה. עכשיו מי יזכיר לנו שאנחנו שתקנו? ליברמן, אתה שר החוץ שלי. לא הצבעתי לך, אני לא אשקר. אבל אתה שר החוץ שלי. ואני לא מבקש ממך הרבה. אני לא מבקש שתביא לי שלום עם ערבים. אני לא מבקש שתביא לי יונת שלום פה בשמיים. כי אני מבין. אני מבין שיש אילוצים, יש פוליטיקה, יש רצוי ויש מצוי. דבר אחד אני מבקש, איבט. אל תעשה לנו בושות. אל תעמיד אותי במצב שאני אתבייש להגיד שאני ישראלי. תעשה רק דבר אחד פשוט, שאני אהיה גאה במדינתנו ולא מתבייש בה. עכשיו אני רוצה להקריא את החלטת העצרת ואת הפנייה לציבור. אזרחי ישראל, מתוך זיקה לערכי היסוד של דמוקרטיה, החופש והמשפט הבינלאומי, אנחנו מביאים את דאגתנו שלנו בנוגע לאירועים הדרמטיים. באוקראינה אנחנו רואים כיצד המערכת הפוליטית הפשיסטית להלכה של פוטין, המאפשרת הפרה של זכויות אדם ושל אמנות בינלאומיות, שוברת את העקרונות כלל אנושיים, שבהם זכינו במחיר הגבוה של מאבק נגד פשיזם הגרמני, שחיזקו אותנו את מערך הסדר העולמי, הסדר העולמי שלאחר מלחמת העולם השנייה. מפחידה אותנו המדיניות האגרסיבית של מדינה הרוסית הפשיסטית, המופנית כלפי אוקראינה, מדינה החברה בחבר העמים, מדינה הקרובה לישראל, ולו באמצעות העובדה שאלפים מבני ארצנו הם יוצאי אוקראינה. מדינה שכל פשע, פשעה, הוא בכך שהבחירה הדמוקרטית שלה אינה מסתדרת עם האינטרסים של ולדימיר פוטין. האירועים העכשוויים בחץ האי קרים מזכירים עד כאב את המסלול ההיסטורי שקדם למלחמת העולם השנייה. מדינות הנאמנות לעקרונות העצמאיות של האום ושל החוק הבינלאומי כבר הביאו מורת רוחן וגינוי של מעשים המיליטריסטיים של הקרמלין בשטחה של אוקראינה העצמאית. שותק רק משרד החוץ הישראלי, שותק ראש ממשלת ישראל. אנחנו רוצים לדעת מה יחסם של מר נתניהו ושל מר ליברמן, שר החוץ הישראלי, כלפי הדיקטטורה הפשיסטית במרחב הפוסט-סובייטי. אנו תופסים מדיניות זו כמסוכנת לאינטרסים של הדמוקרטיה הישראלית וכפגיעה במדינה שלנו. אנו דורשים גינוי מיידי של התערבות הצבאית של מוסקבה בתהליכי הדמוקרטיזציה הפנימיים של אוקראינה הריבונית. לשם כך נצא לכיכרות ונסב את תשומת הלב
ישראל לשתיקה מבישה זו.